אנחנו הולמים באויבינו בעוצמה חסרת תקדים. אני מדגיש, זאת רק ההתחלה. אזרחי ישראל, שבת שלום לכם. שבת שלום לכוחותינו, כוחותינו שפרוסים ברחבי הארץ, ושקיבלו את השבת בשטח, הרחק מהבית. היום כולנו מבינים שאנחנו נלחמים על הבית. הבית של כולנו. ואנחנו נלחמים כמו אריות. החיילים והחיילות, השוטרים והשוטרות, אזרחים ואזרחיות, כוחות הביטחון, הרפואה וההצלה, ואתם אזרחי ישראל עם רוח ההתנדבות הכבירה שלכם, שמרגשת את העולם כולו. כולנו מגויסים, כולנו מאוחדים. עוד רבות יסופר על מעשה הגבורה של עמנו, בימים האפלים של כאב ויגון, של אותה שבת ארורה, סיפורים שישזרו בתולדות ישראל. לעולם לא נשכח את מעשה הזוועה שעשו לנו אויבינו. שוחחתי גם היום עם כמה מהמשפחות שאיבדו את יקיריהם, או שגורלם לא נודע. עולמם חרב עליהם. אני יודע. לעולם לא נשכח את מעשה הזוועה של אויבינו, ולעולם לא נסלח. ולא ניתן לעולם, או למישהו, להשכיח את הזוועות האלה שלא נעשו לעם היהודי בעשרות השנים האחרונות. אנחנו הולמים באויבינו בעוצמה חסרת תקדים. אני מדגיש, זאת רק ההתחלה. אויבינו רק התחילו לשלם את המחיר. ואני לא אפרט מה שיבוא בהמשך. אבל אני אומר לכם, זאת רק ההתחלה. בשיחותיי עם הנשיא ביידן ועם מנהיגים אחרים בעולם, ובמאמצים רבים אחרים, אנחנו מגייסים לישראל תמיכה בינלאומית כבירה. נפגשתי היום עם מזכיר המדינה של ארצות הברית. אנחנו מבטיחים את המשך המלחמה עם עוד תחמושת שמגיעה לארץ, עוד אמצעי לחימה. אנחנו נחסל את החמאס, אנחנו נביא ניצחון. זה ייקח זמן, אבל נסיים את המלחמה הזאת חזקים יותר מאי פעם. ייתן השם את אויבינו, הקמים עלינו, ניגפים לפנינו. שבת שלום.